אז מה קורה כשאנשים מוצאים את עצמם במצב שנראה פשוט בלתי אפשרי? היום אנחנו הולכים להסתכל מקרוב על הסיפור של ארגון אחד, יד לאחים, וננסה להבין איך הוא מצליח להביא תקווה למקומות שאחרים, בואו נגיד, לא תמיד מעזים להיכנס אליהם. מפיצים אור וטוב בכל מקום שהם פועלים בו. תראו, המשפט הזה הוא לא סתם סיסמה, הוא בעצם מייצג את כל התפיסה שלהם. הרעיון הוא לא רק להגיב למשבר, אלא ממש ליצור שינוי חיובי שנשאר. זה הבסיס לכל מה שעוד מעט נראה. יד לאחים, כן, זה השם שעומד מאחורי אלפי סיפורי הצלה כאן בישראל. והדבר המדהים הוא שהארגון הזה פועל כמעט מאז קום המדינה, עוד נגיע לזה, אבל המטרה שלו, בגדול, נשארה בדיוק אותה מטרה. פשוט להיות שם בשביל מי שצריך עזרה ברגעים הכי קשים. טוב, כדי להבין מה באמת מניע את יד לאחים, צריך לחזור אחורה, למושג יסוד אחד, מילה אחת שהיא פשוט הלב הפועם של כל מה שהם עושים. חסד. ומה זה בעצם חסד, לפחות כמו שהם מגדירים אותו? זה לא רק לתת כסף, ממש לא. זו נתינה לגמרי תאורה, מהלב, בלי שום ציפייה לקבל משהו בחזרה. תחשבו רגע על מתנדב שפשוט עוזב הכל באמצע הלילה ונוסע לקצה השני של הארץ כדי לעזור למשפחה שהוא בכלל לא מכיר. זה היסוד שעליו הכל יושב. אוקיי, אז יש לנו את העיקרון הזה של חסד, אבל איך זה נראה בפועל בשטח? ובכן, זה מתמקד במשימה אחת, שהיא אולי הכי קריטית שיש, חילוץ של אנשים ממצבי מצוקה קיצוניים. וזה כמובן מוביל לשאלה המתבקשת, לא? מהם בעצם האנשים האלה. על איזה סוג של מצוקה אנחנו מדברים פה? כי ברגע שנבין את זה, נבין גם את הדחיפות ואת המורכבות של כל הפעילות הזאת. הפעילות שלהם מתרכזת בעיקר באוכלוסיות הכי פגיעות שיש. אנחנו מדברים פה על נשים וילדים שנקלעו למצבים מסוכנים, לפעמים בכפרים ממש מבודדים, על משפחות שהתנתקו לגמרי מהסביבה התומכת שלהם, ובעצם על כל מי שמרגיש קלוע ומחפש דרך החוצה לחיים חדשים ובטוחים. טוב, אז הבנו למי הם עוזרים, אבל השאלה הגדולה היא איך. איך בדיוק עושים את זה? מה השלבים בתהליך כל כך מורכב של חילוץ, ואז שיקום? תראו, התהליך פה הוא ממש מקיף. מה היסוד? יש פה הבנה שאי אפשר לבנות חיים חדשים בלי בסיס יציב. אז זה מתחיל מהדבר הכי בסיסי שיש, גג מעל הראש, מקום בטוח. ורק אחרי שהביטחון הפיזי הזה קיים, אפשר לעבור לשלב הבא. עזרה חומרית, עזרה רגשית, כדי שהמשפחה תוכל לאט לאט להתחיל לבנות את עצמה מחדש. עכשיו, אפשר להגיד, רגע, יש עוד ארגונים שעוזרים, אבל מה שמקורות המידע שלנו מדגישים שוב ושוב כמשהו מיוחד ביד לאחים, זה לא רק מה הם עושים, אלא האיך, כלומר הרוח, האתוס, האומץ של האנשים עצמם. המשפט הזה, לא מפחדים לעזור, זה כמעט לא מתאר את התמונה המלאה. הפעילים של הארגון הזה נכנסים מרצונם החופשי, למקומות ולמצבים שאנשים אחרים היו בורחים מהם, והכל מתוך מחויבות עמוקה להציל חיים. זה דורש סוג אחר לגמרי של אומץ. ופה יש נקודה ממש מעניינת. זה לא רק הערכים האלה בפני עצמם, אלא השילוב שלהם. למשל, נכונות לפעול בכל שעה, זה לא רק עניין טכני, אבל כשזה בא ביחד עם פעולה מתוך אהבה גדולה, זה אומר שהפעולה מגיעה ממקום רגשי, עמוק, זה לא עבודה, זו פשוט שליחות אישית לכל אחד מהמתנדבים. אוקיי, אז אם נסכם רגע. דיברנו על עיקרון החסד, על למי עוזרים, על שיטות הפעולה ועל הרוח המיוחדת הזאת, ובסוף כל הדברים האלה מתחברים יחד לתוצאה אחת, למטרה הסופית, יצירת תקווה והזדמנות אמיתית לחיים חדשים. 1950. כן, זו השנה שבה הכל התחיל. זה מדהים לחשוב על זה, הארגון הזה פועל כמעט כמו המדינה עצמה. והוותק הזה הוא לא רק פיסת היסטוריה, הוא אומר עשרות שנים של ניסיון מצטבר, של הבנה עמוקה של המצוקות האלה ושל מורשת של עזרה שעוברת מדור לדור. תראו, אם יש משהו אחד שלוקחים מכל זה, זה מה שרואים כאן, המהפך, הטרנספורמציה, המעבר ממצב של מצוקה, של חוסר תקווה, לפעמים אפילו פחד קיומי, למקום של ביטחון, של התחלה חדשה. זה השינוי שמנסים לחולל, בכל סיפור וסיפור. וזו לא השפעה קטנה או נקודתית. הציטוט הזה ממש מסכם את התמונה הגדולה. בזכותם, הרבה משפחות בישראל קיבלו חיים חדשים. לא אדם אחד, לא שניים, אלא דורות שלמים של משפחות שקיבלו הזדמנות שנייה, כאן אצלנו, בישראל. ואנחנו נסיים עם השאלה הזאת, שהיא בעצם הרבה יותר גדולה מהסיפור הספציפי של יד לאחים.
המקרה שלהם הוא פשוט דוגמה כל כך חזקה לאיך מעשה חסד אחד, אמיץ ונחוש, יכול להפוך לגל שמפיץ אור ופשוט משנה מציאות. וזה משאיר אותנו עם המחשבה, איזו אדווה קטנה אנחנו יכולים ליצור. תודה שהייתם איתנו.